שוב שלום וברוכים הבאים למערכת השידורים הלאומית שלנו. שמי לימור, אני שמחה לארח אתכם איתנו. והיום אנחנו נעסוק בנושא עקומת התמורה. מודל מאוד מאוד מרכזי בלימודי הכלכלה, מודל מקרו-כלכלי, ובואו נראה בעצם מה אנחנו מתכננים לעשות במפגשים שלנו היום. קודם כל אנחנו נכיר את המודל הזה לעומק, כמו שאמרנו, זה מודל מבוא למקרו-כלכלה. המודל הזה הוא מודל דמיוני לחלוטין, כי אתם מיד תראו שיש בו בעצם מצב של משק שמייצר רק שני מוצרים, בגלל אותה מערכת צירים של X ו-Y, מודל דו-מימדי. המודל הזה אבל מאפשר לנו ללמוד הרבה מאוד תהליכים שקשורים לתופעת המחסור, לנושאים של קבלת החלטות, של מחיר אלטרנטיבי, של הצורך בוויתור, של סדרי עדיפויות. והכלי הזה הוא כלי שבאמת מאפשר לממשלות וליחידים לקבל החלטות כלכליות משמעותיות. אז מה המאפיינים של המודל הזה שמייחדים אותו? קודם כל, כמו שאמרנו, המודל הזה הוא מודל דמיוני, זו בעצם מעבדה כלכלית, גרף שבעצם בעובדה שהוא דו-מימדי ויש בו רק שני צירים X ו-Y, אומר שהמשק מסוגל לייצר רק שני מוצרים או שני ענפים, שבמציאות זה כמובן לא קורה, במציאות אנחנו מייצרים הרבה מאוד מוצרים, כמובן מנסים להתמקצע ביתרון היחסי שלנו, אבל המשק הישראלי ומשקים אחרים מייצרים הרבה מעבר לשני מוצרים בלבד. אבל המודל הזה, למרות שהוא לא מציאותי, הוא מאפשר לנו להבין קשרים ותופעות כלכליות שמיד נמשיך ונציג אותם. אם אתם רואים כאן, מצד שמאל יש לנו עקומה שהיא עקומה ליניארית, קו ליניארי, קו ישר. זאת עקומה שבלימודים האקדמיים בהחלט לומדים אותה. זה מדבר על עקומה שמדברת על ויתור שולי קבוע, על שיפוע קבוע. אנחנו לא נתמקצע בעקומה הזאת, אלא אנחנו נלמד את העקומה הימנית, שזאת עקומה תמורה כמורה, שבו הוויתור השולי משתנה לאורך העקומה. אתם רואים שהשיפועים לאורך הנקודות הן משתנות. זה מודל שמדבר על ניידות בין הענפים, שגורמי הייצור מסוגלים לייצר גם את מוצר X וגם את מוצר Y, ביכולות תפוקה שונות, אבל שוליות שונות, אבל יש ניידות בין שני הענפים. מהם ההנחות היסוד של עקומת התמורה, שלפיה אנחנו אחר כך נלמד ונענה על התרגולים שלנו? כמו שאמרנו קודם, המשק מסוגל לייצר רק שני מוצרים, כי יש לנו שני צירים. על הצירים אנחנו כותבים סחורות או שירותים שהמשק מייצר. תלוי בשאלה שיש לנו, תלוי באירוע הכלכלי. אם יספרו לנו לדוגמה שהמשק מייצר שירותי בריאות הציבור, אז בצד אחד נכתוב שירותי בריאות הציבור, ולא מספר לנו שום דבר נוסף, אז בצד השני נכתוב יתר הענפים, שאר המוצרים. יכול להיות שלא יספרו לנו שום דבר מה המשק מייצר, אז נוכל לבחור את החלוקה הקלאסית של תצרוכת והשקעות. מה זה אומר שהמשק מייצר תצרוכת? תצרוכת זה אוכל ובגדים ושירותי חינוך ושירותי בריאות, כל מה שאנחנו צורכים. סחורות, שזה מוצר מוחשי, ושירות, שזה מוצר לא מוחשי. מה זה השקעות? מה זה אומר שמשק מייצר השקעות? השקעות זה אומר בנייה, תשתיות, כבישים, רכבות, כל הדברים מכונות וציוד. השקעות זה בעצם מוצרים שבאמצעותם נייצר מוצר סופי. אם אני רוצה לקנות ג'ינס ונעלי תמלות, אז אני צריך את המכונות, אני צריך את חומרי הגלם, שאיתם אני אקנה, אני אייצר ואקנה את המוצר הסופי. אז השקעות אלה הן תשומות שבאמצעותם אחר כך נייצר את המוצר הסופי. אז חלוקה קלאסית של עקומת תמורה, אם לא נאמר לי דבר, היא תצרוכת והשקעות. אם אומרים לי לדוגמה שהמשק מייצר מוצרי תעשייה, אני אכתוב מוצרי תעשייה, ובציר השני שאר הענפים, שאר המוצרים. ואם מספרים לי רק על מוצר אחד, לדוגמה מוצרי הייטק, אז אני כותבת מוצרי הייטק, ובציר השני יתר הענפים, שאר המוצרים. יש כאן כמובן מצב דמיוני של שני מוצרים בלבד. אם מה המשק מייצר, מה עם גורמי הייצור שאיתם הוא מייצר את התפוקות שלו, אנחנו מחלקים את גורמי הייצור לשלושה. הון אנושי, הון אנושי זה
אתם ואני שמשתתפים בשוק העבודה, אתם כבני נוער שבחופשים יוצאים ועובדים בהדרכה או במסעדות או בבייביסיטר, הון אנושי, איכות וכמות של ההון האנושי, הון פיזי, שזה מכונות וציוד ותשתיות וחומרי גלם, ומשאבי טבע. משאבי טבע זה כל מה שנמצא מתחת ומעל האדמה. מים וגז, גז ונפט וקרקע. משאבי טבע זה מצרך מאוד מאוד נדיר, שלא תמיד יש אותו. אם אנחנו מדברים על המשק הישראלי, היתרון היחסי שלנו זה באיכות ההון האנושי. ולכן תמיד אומרים לממשלות, תשקיעו באיכות ההון האנושי. תעניקו השקעה בחינוך לחטיבה העליונה, השקעה בלימודים אקדמיים מעמיקים ורלוונטיים למאה ה-21. כי לנו יש פחות קרקע, אין לנו נפט, אין לנו כמויות אדירות של מים, אז צריכים באמת לשמר, לתחזק ולהעמיק את איכות ההון האנושי שלנו. עקומת התמורה גם תלויה בידע הטכנולוגי, כי כאשר יהיו שיפורים טכנולוגיים, תהיה צמיחה כלכלית, ועקומת התמורה כולה תזוז ימינה ולמעלה. אז אנחנו כמובן שואפים לשיפורים טכנולוגיים, הולכים ומעמקים לאורך זמן, וכדי שיהיו שיפורים טכנולוגיים, אנחנו צריכים להשקיע במחקר ובפיתוח, ועלייה בפריון ההון האנושי, כדי שבאמת נוכל לממש שיפורים טכנולוגיים. וכמובן, ההנחה המרכזית של עקומת התמורה, שהמשק מייצר ביעילות. כי רק כשהוא מייצר ביעילות, וכל גורמי הייצור מועסקים ביעילות, נוכל להימצא על עקומת התמורה, בנקודה A או B. כי יכול להיות מצב שלא כל גורמי הייצור מועסקים, אם קיימת אבטלה, איפה נמצא? בתוך העקומה. שקיימת אבטלה נהיה בתוך העקומה. רק אם כל גורמי הייצור מועסקים ביעילות, הון אנושי, הון פיזי ומשאבי טבע, נמצא על עקומת התמורה. עכשיו, אם אני פונה אליכם ושואלת איזה נקודה יעילה יותר, A או B, איזה נקודה יעילה יותר? שתי הנקודות יעילות באותה מידה, כי הן נמצאות על עקומת התמורה. שזה גבול אפשרויות הייצור של המשק. כאן המשק מייצר ביעילות מקסימלית עם המשאבים הנתונים שלו, שכולם מועסקים. אז אין כאן נקודה יעילה יותר או פחות, זה הכל תלוי במה? בצרכים של המשק, בדרישות שלו, במצב שהוא מצוי בו. אוקיי? מיד נוכל לתרגל וליישם דברים. מה עם צירופי התפוקות האפשריים בעקומת התמורה? בצד הימני יש לנו נקודות אפשריות או לא אפשריות. בואו ננסה ותעזרו לי. נקודה אפשרית לדוגמה, נקודה B, נכון? היא אפשרית, היא על עקומת התמורה, כל גורמי הייצור מועסקים ביעילות, היא אפשרית. נקודה שהיא לא אפשרית בטווח הקצר, זאת נקודה C. למה? היא נקודה שנמצאת מחוץ לעקומת התמורה. וכל עוד הרמה הטכנולוגית נתונה, גורמי הייצור נתונים וקבועים, ולא היו שיפורים טכנולוגיים, או עלייה בפריון העבודה, או משהו שיוביל את המשק לצמיחה כלכלית, לא נוכל להימצא בנקודה C. זאת נקודה שהיא רצויה מאוד, אנחנו שואפים אליה, אבל כרגע בטווח הקצר היא לא אפשרית, ובעיקר בגלל תופעה שנקראת חוק המחסור, מיד נרחיב על זה, תופעת המחסור, אז לא נוכל להימצא בה בטווח הקצר. נקודה A היא נקודה אפשרית, אבל היא לא רצויה, כי בכל הפרמטרים היא נמוכה יותר מנקודה B. אז בכלכלה יותר זה יותר טוב. המשק רוצה לייצר יותר תפוקות, הוא רוצה להימצא על עקומת התמורה, הוא לא רוצה להימצא בתוך העקומה. זאת נקודה אפשרית, אבל לא רצויה. אם נביט על הצד השמאלי של השקף שלכם, אנחנו נראה נקודות יעילות ובלתי יעילות. אז בואו תעזרו לי, נקודה יעילה, אתם צודקים, נקודה יעילה זה נקודה B. היא נקודה יעילה, כי כל גורמי הייצור מועסקים ביעילות. אנחנו מפנים כל גורם ייצור למקום שבו התפוקה השולית שלו היא המקסימלית. אנחנו מבצעים הקצאה יעילה, וכל גורמי הייצור מופנים לענפים שבהם יש להם יתרון יחסי, והתפוקה השולית שלהם היא המרבית. נקודה שהיא אפשרית אבל לא יעילה, זאת נקודה A. שוב, היא אפשרית, אבל אין שום סיבה לייצר פחות תפוקה, להוריד את התוצאה הלאומי של המשק ולהוריד את רמת החיים של המשק. אז כמו שאמרנו, נקודה A היא נקודה שהיא אפשרית, אבל בהחלט, בהחלט לא יעילה, והמשק יפעל בכל היכולות שלו כדי להימצא על עקומת התמורה בטווח הקצר,
ולשאוף לצמיחה כלכלית בטווח ארוך, שכל העקומת הזוז ימינה ולמעלה. מיד גם את זה נציג. עכשיו, עיקרון מאוד מאוד חשוב, שנקרא עיקרון הוויתור הריאלי, כשיש מחסור, שיש את תופעה או חוק שנקרא חוק המחסור. עכשיו, בוא נראה, אם היה לנו את כל מה שאנחנו רוצים, ולא היה שום מגבלות, אז לא היינו צריכים את מדע הכלכלה, לא היינו צריכים בתי ספר לכלכלה, ולא היינו מלמדים אתכם לבגרות כלכלה. אבל מה שקורה היום, הרצונות והצרכים של בני האדם הם הולכים וגדלים. אנשים תמיד שואפים ליותר, הם רוצים לצרוך יותר, הם רוצים לקנות יותר, הם רוצים לטייל יותר. הרצונות והשאיפות של בני האדם הם בלתי מוגבלים, הם אינסופיים והם רוצים לגדול כל הזמן. וזה הכי טבעי שבעולם, אנחנו רוצים להעלות את רמת החיים שלנו ולהגדיל צריכה. אבל המשאבים והמקורות שעומדים לרשות המשק הם מוגבלים, הם נתונים. יש לנו כמות מאוד מוגבלת של קרקע, כמות מוגבלת של מים, כמות מוגבלת של אוכלוסייה. נכון, האוכלוסייה זה בעצם ההון האנושי. אנשים שעומדים לרשות המשק מעל גיל 18, אחרי לימודי תיכון מלאים, אחרי שירות צבאי, האוכלוסייה מוגבלת, איכות ההון האנושי היא מוגבלת בטווח המיידי, ושואפים להגדיל אותה, אבל המקורות שלנו הם לא אינסופיים. ולכן נוצר פער בלתי נמנע בין רצונות, שאיפות של בני האדם, לעומת המקורות המוגבלים והנתונים. וזה יוצר את תופעת המחסור, את חוק המחסור, שמחייב את כולנו לבנות סדרי עדיפויות, ולדעת לוותר מה עכשיו, ומה אחר כך, ומה אי אפשר. נכון, גם כשאתם מקבלים דמי כיס, או כשיש לכם את המשכורת, כשאתם עובדים בקיץ ובחופשים, אתם צריכים לדעת מה אתם יכולים לממש עם ההכנסה שלכם או עם דמי הכיס שלכם. זה גם תופעה של מחסור. אם אני בוחר את חלופה א', אני לא יכול לבחור את חלופה ב'. אם אני בוחר את מגמת כלכלה ומנהל עסקים, אני לא יכול לבחור מגמה אחרת. זו תופעת המחסור. היא קיימת בכל המשקים. זה לא תופעה שמאפיינת רק משקי מדינות עולם שלישי או משקים מתפתחים. גם את העולם המפותח והמודרני. ועקומת התמורה היא בעצם מבטאת, אם אני הולכת אחורה ומראה לכם את עקומת התמורה, עצם זה שיש לי גבול, שיש לי, אני מסרטטת גבול למה שאפשרי ולמה שלא אפשרי. זאת אומרת, להיות מחוץ לעקומה זה לא אפשרי. להיות על העקומה, אם כל גורמי הייצור מועסקים ביעילות, זה אפשרי. להיות בתוך העקומה זאת נקודה שהיא לא רצויה לי. אני לא רוצה להימצא בה. אז עקומת התמורה מאפשרת לי לראות הלכה למעשה את תופעת המחסור, באמצעות אותו מודל כלכלי שנקרא עקומת התמורה, והוא בעצם כלי מאוד משמעותי לקבל החלטות, החלטות של מדינה, החלטות של משק. במה המשק הישראלי התמקצע? בבניית מכוניות ומטוסים? אולי לא. אולי שם יש לנו חיסרון יחסי. ומה כדאי לנו להתמקצע במוצרי הייטק? אולי כן, כי שם יש לנו יתרון יחסי. אז באמצעות המודל של עקומת התמורה, שנקרא גם גבול אפשרויות הייצור של המשק, ניתן לממש באופן גרפי את תופעת המחסור. בוא נמשיך, כן? סליחה. קפצנו לנו, הראינו את הכל. עכשיו אני רוצה שנעשה ביחד את המשימה של סיכום חלק א', ואז נראה אם יש לנו עוד כל מיני פינות שנרצה להסביר אותן. השאלה הראשונה שהצגתי בפניכם, אתם רואים את זה בשקף, לגבי תופעת המחסור או חוק המחסור, האם זה רק מאפיין את מדינות G8, המדינות המפותחות, המתועסות, מובילות הכלכלה הלאומית, או גם מדינות מתפתחות כמו הודו, כמו בנגלדש ומדינות עולם שלישי. תופעת המחסור מייצגת את כל המשקים, וזה לא תופעה שמייצגת רק משקים מתפתחים, אלא גם משקים מפותחים. אוקיי, ולכן תופעת המחסור היא תופעה בלתי נמנעת, היא תופעה אוניברסלית, ואנחנו, השאיפה שלנו לצמצם כמה שאפשר את תופעת המחסור, אבל אי אפשר לבטל אותו. כי בני אדם תמיד ישאפו ליותר ויותר, והמקורות והמשאבים של המשק תמיד יהיו נתונים וקבועים. שאלה מספר 2 ששאלתי אתכם,
מתי אתם חושבים שלא יהיה צורך בוויתור ריאלי? מתי אפשר יהיה מצב שהמשק יגדיל את שני המוצרים שלו במקביל? האם יכול להיות מצב שלא נאלץ לוותר, אלא להגדיל גם את מוצר א' וגם את מוצר ב'? באילו מקרים זה יכול לקרות? אז בואו נסתכל רגע על הלוח ונראה מתי נוכל להראות שאין ויתור ריאלי. אז אם אני מסרטטת את עקומת התמורה, כן? עקומה AB, אתם זוכרים שזאת נקראת עקומת התמורה או עקומת אפשרויות הייצור של המשק, כן? ונגיד המשק מייצר כאן נרשום מוצרי הייטק וכאן נרשום מוצרי לואו-טק. אם המשק היה באבטלה, אם המשק במצב התחילי היה באבטלה, נוכל להגדיל את ייצור שני המוצרים בלי לוותר? נוכל להגדיל גם את מוצרי הייטק וגם את הלואו-טק בלי צורך בוויתור כלכלי? אתם צודקים, זה אפשרי. למה? כי המשק היה במצב לא יעיל. הוא היה במצב של אבטלה ואו הקצאה לא יעילה. אז הנה, כאן אני יכולה לעלות בצורה אנכית ולהגדיל את תפוקת שני המוצרים בלי צורך לוותר. זה קרה כי היינו במצב לא יעיל, אוקיי? אבל, דקה אחת, הנה, אתם רואים? המשק הגדיל את תפוקת שני המוצרים שלו מנקודה A לנקודה B, זה אפשרי רק כשהמשק במצב לא יעיל, ומתי עוד זה אפשרי? אם אנחנו נמצאים בתעסוקה מלאה ותחול צמיחה כלכלית בטווח הארוך. כשתחול צמיחה כלכלית, נוכל להגדיל את ייצור שני המוצרים בזכות גידול בכושר הייצור של המשק, וזאת האפשרות השנייה. שאלה שלישית, איך אפשר לממש את הצמיחה הכלכלית? איך אפשר להגדיל את אפשרויות הייצור של המשק? אנחנו עושים טיזר בעצם לחלק השני שלנו, ומיד אנחנו נסכם את הדברים. רק אם העקומה כולה תעבור מעקומה AB לעקומה A-tag, B-tag, ותחול צמיחה כלכלית, אז אפשר יהיה להגדיל את אפשרויות הייצור של המשק, ואתם תחשבו עד החלק השני שלנו, איך ממשלות יכולות לעשות את זה, איך ניתן לעשות את זה. אני רוצה להגיד לכם תודה, אנחנו נעבור מיד לחלק השני של עקומת התמורה, שבו נוכל להרחיב יותר על צמיחה כלכלית, הנסיגה כלכלית והביטוי שלהם בגרף עקומת התמורה. תודה לכם, תודה על ההקשבה. ניפגש.
שוב שלום לכולכם, אנחנו במערכת השידורים הלאומית שלנו, בחלק השני של עקומת התמורה, שמי לימור סיון, ואני שמחה להמשיך ונתקדם ביחד, נבין עוד יותר לעומק את הנושא הזה של גבול אפשרויות הייצור של המשק. אז מה בעצם מתוכנן לנו בחלק השני של המפגש? אנחנו נבין את שני מצבי המוצא שבו אפשר להתחיל את מודל עקומת התמורה. אפשר להתחיל בו או בתעסוקה מלאה או באבטלה, בדיוק כמו את המודל הקנסיאני, שגם שם אלה שני מצבי המוצא שלנו. נכיר כמה מושגי יסוד שנשתמש בהם במהלך הלמידה, צמיחה כלכלית, נסיגה כלכלית, גורמי הייצור של המשק, פריון עבודה, עלות אלטרנטיבית, כל מיני מושגים שככה נבין אותם קצת יותר לעומק. נבין את כל קשרי הגומלין שמובילים את המשק ממצב של צמיחה, ממצב של תעסוקה מלאה לצמיחה כלכלית, או ממצב של תעסוקה מלאה חס וחלילה לנסיגה כלכלית, נבין איך זה קורה. ונוכל באמצעות המודל הזה, המודל הדמיוני הזה, לנתח כל מיני תהליכים כלכליים וחברתיים שקורים במשק הישראלי. שוב, זה מודל של מקרו-כלכלה. אז כמו שאמרנו, גם במפגש הראשון, עקומת התמורה מאפשר לנו להבין תהליכים של קבלת החלטות ובחירה. אתם זוכרים שהתייחסנו לתופעה שנקראת תופעת המחסור או חוק המחסור, שרלוונטי לכל המשקים, לכל המדינות, והוא מחייב אותנו לבצע סדרי עדיפויות, לדעת לוותר ולדעת מה אני אוכל לממש ומה אני לא אוכל לממש. אז המודל הזה בעצם הוא מבטא שילובים של העדפות גם של פרטים, של משקי בית וגם העדפות של ממשלה. כי אם משקי בית ירצו לצרוך יותר ממוצר מסוים, אז גם המשק ייצר יותר את המוצרים הללו. זאת אומרת, יש לנו איזושהי סינרגיה והשקה בין צרכים של משקי בית לצרכים מקרו-לאומיים שבאים לידי ביטוי בעקומת התמורה, במה המשק יחליט לייצר. כי הוא יכול להימצא בכל נקודה על עקומת התמורה, אם הוא ירצה לייצר יותר השקעה בבריאות הציבור, או יותר מוצרים צבאיים, או יותר תעשייה, או יותר חקלאות, זה תלוי בצרכים ובעדפות של הציבור ושל המשק. כמובן, כל ההחלטות האלה מושפעות מתמריצים, ממיסוי, כי אם ענף מסוים יקבל יותר תמריצים, אז הוא גם ייצר יותר. תמריצים לייצוא, אם ענף מסוים ירד המיסוי ממנו, אז גם יהיה לו תמריץ גדול יותר לייצר. אז כמובן, התערבות ממשלה והקלות מס הם בהחלט משפיעים על החלטות המשק. וכמובן, כמו שאמרנו כבר כמה וכמה פעמים, תופעת המחסור באה לידי ביטוי בעקומת התמורה. אז בואו נראה קצת מהמושגי יסוד, אתם רואים כאן מולכם בשקף. דיברנו גם במפגש הקודם על גורמי הייצור שעומדים לרשות המשק, דיברנו על הון אנושי, על הון פיזי ומשאבי טבע, דיברנו על הרצון שלנו בטווח הארוך לממש צמיחה כלכלית, עלייה בכושר הייצור של המשק, כל העקומת הזוז ימינה ולמעלה, מיד נציג את זה, וגם בטווח הארוך עלולה להיווצר נסיגה כלכלית, אתם רואים כאן שיש ירידה בכושר הייצור ובאפשרויות הייצור של המשק, יש כאן מושג משמעותי שנקרא תמ"ג, תוצר מקומי גולמי, Gross Domestic Product, זה בעצם סך הסחורות והשירותים שמיוצרים בתוך המשק, על ידי אזרחים ישראלים ועובדים זרים בתוך המשק, ללא ניקוי הבלאי, לכן זה גולמי. פריון העבודה שלנו, כמה אנחנו מייצרים בעצם ביחידת זמן נתונה, תמ"ג לעובד, השאיפה של המשק שפריון העבודה של העובדים שלו יעלה, ככל שפריון העבודה גדל, אנחנו נוכל לממש צמיחה כלכלית בטווח הארוך, נוכל לייצר יותר מוצרים. בדרך כלל, ככל שאיכות ההון האנושי עולה, פריון ההון האנושי עולה, התפוקה של המשק גדלה, המשק יכול לייצר יותר, לממש צמיחה, להעלות את רמת החיים שלו, לייצא יותר, זה באמת שאיפה מובנת של כל המשקים. ושני מצבי מוצא, תעסוקה מלאה, כאן תעסוקה מלאה זה שימוש מלא, במשאבי המשק, ואבטלה זה בעצם שימוש חסר במשאבי המשק. בואו נראה איך אנחנו מנתחים איזשהו אירוע כלכלי בטווח הקצר. טווח קצר בכלכלה זה עד שנה, וגם אנחנו רואים איזשהו אירוע שמספרים לנו שהמשק נמצא בתעסוקה מלאה. אם הוא בתעסוקה מלאה, הוא בעצם נמצא על עקומת התמורה. במקרה שלנו, החלטנו שהמשק יימצא כאן בנקודה A, הוא על העקומה, כי המשק בתעסוקה מלאה. ונאמר כאן
הוא נדרש להתמודד עם מגפת הקורונה העולמית, באמצעות השקעה בבריאות הציבור. רלוונטי מאוד לימים אלה, ורוצים שנציג להם את זה במודל עקומת התמורה, איך זה נראה בטווח הזמן הקצר, עד שנה. אז אנחנו רואים שאם נאמר לנו שאנחנו בתעסוקה מלאה, אנחנו מתמקמים על העקומה בנקודה A. המשק מייצר XA מיתר ענפי המשק, ו-YA מהשקעה לציבור. זה מצב המוצא שלנו. גודל התוצר, כשאנחנו מתייחסים לגודל תוצר, אנחנו מכפילים את הפרמטרים. זאת אומרת שגודל התוצר בהתחלה זה XA כפול YA. זה גודל התוצר. אתם רואים השטח הזה כאן, שאתם רואים במצב המוצא. זה גודל התוצר. הרכב התוצר, ממה הוא מורכב? כל ענף בנפרד. המשק מייצר XA מיתר הענפים, ו-YA הוא מייצר השקעה, השקעה בבריאות הציבור. זה מצב מוצא. לאור האירועים הבריאותיים שהמשק חווה, הוא רוצה להשקיע יותר בבריאות הציבור. יש לנו תנועה על העקומה. תנועה על עקומת XY, כן? תנועה על העקומה, מנקודה A לנקודה B. אתם רואים? מעבר מנקודה A לנקודה B, כתוצאה משינוי בצרכים של המשק, שינוי במצב הבריאותי של המשק. אוקיי? ואז אנחנו עוברים מנקודה A לנקודה B, זה נקרא תנועה על העקומה, ואז מה אנחנו יכולים לומר? שהמשק נשאר בתעסוקה מלאה, כי אנחנו נשארים על אותה עקומה תמורה, גודל התוצר שהמשמעות שלו זה הכפלה של המרכיבים, נכון? בהתחלה XA כפול YA, ואחר כך XB כפול YB, גודל התוצר בעצם שווה, כי נשארנו על אותה עקומה תמורה. אז אני יכולה לכתוב במשוואה שלנו, שבעצם גודל התוצר XA כפול YA שווה ל-XB כפול YB. אז גודל התוצר האבסולוטי שווה, כי נשארנו על אותה עקומת תמורה. הרכב התוצר משתנה, יש לנו ירידה בהרכב התוצר ביתר ענפי המשק מ-XA ל-XB, ועלייה בהרכב התוצר בהשקעה בבריאות מ-YA ל-YB. הרכב זה ממה התוצר הזה מורכב, ואז אני מסבירה על כל ענף בנפרד. כאן אנחנו רואים את המצב המוצא והשינוי בטווח הקצר, אבל אני רוצה ללכת עוד צעד אחד איתכם, ולשאול אתכם על המחיר הכלכלי. המחיר הכלכלי למשק, מה העלות האלטרנטיבית של המשק. כשהיינו בנקודה A, והמשק ייצר רק YA השקעה בבריאות הציבור, כשהוא ייצר YA השקעה, ויתרנו על X פחות XA מיתר ענפי המשק. אני אנסה לסמן לכם כאן, תסתכלו כאן, בקו האדום המקווקו, זה הוויתור הכלכלי במצב מוצא. המשק ייצר YA לבריאות הציבור, וויתר על X פחות XA מיתר ענפי המשק. אבל כשאני מגדילה את ההשקעה בבריאות הציבור מ-YA ל-YB, הגדלתי את ההשקעה בציר ה-Y, הוויתור הכלכלי מהמוצר השני עולה. הוויתור האלטרנטיבי יעלה ויהיה עכשיו, הוא יעלה מ-X, מ-X פחות XA, הוא יעלה ל-X פחות XB. הוויתור הכלכלי גדל, כי כשאנחנו נמצאים ביעילות כלכלית ובמקסימום ניצול של כל גורמי הייצור, כשאנחנו מגדילים מוצר אחד, אנחנו נאלצים לוותר מהמוצר השני. ואנחנו מדברים על ויתור ריאלי, על ויתור כלכלי, בגלל שאנחנו נמצאים על עקומת התמורה. אם אנחנו נרצה לראות כאן עוד דוגמה של אותו ויתור כלכלי או מחיר אלטרנטיבי, אנחנו נוכל עכשיו לקחת עוד איזושהי דוגמה. אוקיי? אנחנו מראים כאן עקומה שנקראת AB, נחליט שהמשק מייצר שירותי חינוך ושירותי בריאות, נכון? אמרנו שזה משק דמיוני, שיש בו רק עקומה דו-מימדית עם שני צירים, ובואו נחליט שוב שהמשק נמצא בתעסוקה מלאה, הוא מייצר בנקודה A, נכון? XA ו-YA, נכון? גודל התוצר של המשק זה בעצם XA כפול YA, זה בעצם השטח הזה, גודל התוצר של המשק, הרכב התוצר הזה XA משירותי בריאות ו-YA משירותי חינוך, הרכב ממה הוא מורכב, והמשק בתעסוקה מלאה. כל גורמי הייצור מועסקים ביעילות. ואז פתאום אני מספרת לכם סיפור שהממשלה החליטה להגדיל את ההשקעות שלה בשירותי חינוך. הגדלת השקעה בשירותי חינוך. ואז אנחנו בעצם עוברים לנקודה כאן, לנקודה B. שוב תנועה על העקומה. עוברים מנקודה A לנקודה B.
YB, אוקיי? אנחנו רואים ששירותי חינוך גדלו מ-YA ל-YB, גידול בייצור שירותי החינוך, וירידה בייצור שירותי הבריאות מ-XA ל-XB, נכון? אנחנו נמצאים באופטימום ייצור, גידול בתפוקת מוצר אחד, כרוכה בירידה בתפוקה של המוצר השני, ביכולת הייצור של המוצר השני. עכשיו בואו ננסה לתרגל שוב את הוויתור הריאלי, את העלות האלטרנטיבית. נראה איך זה בא לידי ביטוי כאן. בהתחלה המשק השקיע בחינוך YA, השקעה, נקרא לזה השקעה בשירותי חינוך, כן? השקעה בשירותי חינוך, אנחנו יודעים שחינוך זאת לא הוצאה, זאת השקעה. ואנחנו יודעים שהממשלות משקיעות, הן מודעות לצורך בהשקעה בשירותי חינוך. כשאנחנו עוברים מנקודה מ-YA ל-YB, הגדלנו את ההשקעה בחינוך, והקטנו בשירותי בריאות. עכשיו, במצב מוצא בנקודה A, כשיצרנו YA חינוך, ויתרנו על B פחות XA מבריאות. הוויתור הוא תמיד מהמוצר השני, וכמה שאי אפשר לייצר מהמוצר השני. אז במצב מוצא, כדי לייצר YA בריאות, ויתרנו על B פחות XB מבריאות. עכשיו, כשמגדילים את החינוך מ-YA ל-YB, מה קרה לוויתור מהבריאות? שהגדלנו את החינוך מ-YA ל-YB, הוויתור בבריאות עלה מ-B פחות XA למה? נכון, ל-B פחות XB. הוויתור גדל, אוקיי? זה הוויתור הכולל, B פחות XB החדש, והתוספת לוויתור זה XB פחות XA. זה הוויתור השולי, התוספת לוויתור שהיה עד כה. אז בואו נתקדם. ונדבר עכשיו על הטווח הארוך. כאן אנחנו ראינו, כאן היה לנו ביטוי של תנועה על העקומה בטווח הקצר, עד שנה בכלכלה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לשקף שמדבר בעצם על הטווח הארוך בעקומת התמורה. כמובן השאיפה שלנו שתהיה צמיחה כלכלית, שיהיה גידול בכושר הייצור של המשק, שכל העקומת הזוז ימינה ולמעלה. והדברים שיגרמו לזה, זה שיפורים טכנולוגיים בכל המשק, עלייה בפריון העבודה, גידול בכמות ובאיכות של ההון האנושי שעומד לרשות המשק. אם פתאום מתגלים עוד מצבורי משאבי טבע, אם פתאום משתחררים, אוקיי, כמו חופי הגז, מצבורי גז מול חופי חיפה, השקעה בחינוך, השקעה מעבר לבלי, גם כן יגרום לנו לצמיחה כלכלית. וכאן מה אנחנו רואים? רואים כאן בעקומה צמיחה כלכלית, זוזה של כל העקומה, ימינה ולמעלה. זה ייתכן בטווח הארוך, זה מצב מאוד מאוד רצוי שאנחנו שואפים אליו, אבל המשק צריך לבצע מהלכים בטווח הקצר כדי שנוכל להגיע ולממש עלייה בכושר הייצור של המשק. כל העקומה זזה ימינה ולמעלה, מצב מאוד רצוי שאפשרי רק כשיקרו דברים מאוד חיוביים וטובים כמו שפירטנו עד עכשיו. בצד השמאלי אנחנו רואים נסיגה כלכלית, אנחנו הרבה יותר עצובים כשזה קורה. כושר הייצור של המשק יורד, תזוזה של כל העקומה, כמו שאתם רואים מצד שמאל, תזוזה של כל העקומה שמאלה ולמטה, שוב מתבטא בטווח הארוך, וכשקורים לנו דברים פחות רצויים, כמו השקעה מתחת לבלי, השקעה נקייה שלילית, ירידה בפריון העובדים, ירידה בכמות ובאיכות של גורמי הייצור שעומדים מרשות המשק. לדוגמה, אם אני שואלת אתכם, במצב של החזרת מוחות, החזרת מוחות למשק הישראלי, צמיחה כלכלית, בריחת מוחות, נסיגה כלכלית. אם אנחנו משקיעים השקעה בחינוך מעבר לבלי, בחינוך אקדמי, בחינוך במעבדות, בספרים דיגיטליים, בלמידה מרחוק, מעבר לבלי, אז אנחנו תחול צמיחה כלכלית. אותו דבר, השקעה בבריאות, בתשתיות, בחינוך. אז כאן אנחנו רואים גרפית איך בא לידי ביטוי צמיחה כלכלית ונסיגה כלכלית. תזוזה, אנחנו קוראים לזה תזוזה של העקומה, לא על העקומה. כשאנחנו הצגנו כאן, הראינו תנועה על העקומה. במקרה שלנו, השקף שלנו מתבטא בתזוזה של העקומה. עכשיו, אני אשמח שנסכם את שני המפגשים שלנו, המפגש הראשון והשני, ואז אנחנו נוכל גם לראות אם אפשר לתרגל עוד משהו ביחד.
אז אנחנו במפגשים שלנו בחלק א' וב' של עקומת התמורה, אנחנו קוראים לה גם עקומת אפשרויות הייצור של המשק, הסברנו את תופעת המחסור, הראינו איך זה בא לידי ביטוי בעקומת התמורה, שוב אני מראה, העובדה שיש לי גבול ליכולת הייצור של המשק, זה בעצם מבטא גרפית את תופעת המחסור, כי אני לא יכולה להיות מחוץ לעקומה, אני יכולה להיות רק על העקומה, בהנחה שאנחנו בייצור יעיל וכולם מועסקים, ואני עלולה להיות בתוך העקומה אם יש לי מצב של אבטלה או ייצור לא יעיל. הדגשנו שתופעת המחסור תימצא בכל משק ובכל משטר כלכלי. אני מקווה שכבר הספקתם ללמוד על סוגי משטרים, סוציאל דמוקרטי לעומת ניאו-ליברלי, אז לא משנה באיזה משטר כלכלי וחברתי אותם ממשלות נקטו, תופעת המחסור תהיה גם במשטרים ניאו-ליברליים, גם במשטרים סוציאל דמוקרטיים. אנחנו צריכים לדעת לפעול ביעילות ובהקצאה יעילה ובתעסוקה מלאה כדי באמת להתמודד עם תופעת המחסור. הבנו את המשמעות של הוויתור הריאלי, כמו שהצגנו כרגע, שאמרנו שכשמגדילים את ההשקעה בחינוך מ-YA ל-YB, גם הוויתור הריאלי גדל, הוא גדל מ-B פחות XA ל-B פחות XB. זה המשמעות של ויתור ריאלי. למה קוראים לזה ריאלי? כי זה ויתור במוצרים, בסחורות, ולא ויתור פיננסי. עקומת התמורה זה מודל ריאלי של מקרו-כלכלה, וגם הצגנו כל מיני אירועים כלכליים וחברתיים של הטווח הקצר והטווח הארוך. עכשיו אני רוצה בדקות שעוד נותרו לנו להציג לכם את המשימה שאני אשמח שתעשו אותה בבית. אנחנו רואים ככה, מצד שמאל אתם רואים תרשים כלכלי. אתם יודעים שבבגרות שלנו, החלק השני שלו מוקדש לבחירה בין אנסין לבין תרשים כלכלי. וכאן אנחנו מראים דוגמה של תשאול מהפרק השני של הבגרות. אתם רואים כאן שני גרפים. הגרף הירוק מראה את ההתנהגות של המשק הישראלי בהוצאה לחינוך פר תלמיד, והגרף הצהוב, אתם רואים את ההתנהגות של מדינות ה-OECD, נכון? הצהוב זה ה-OECD, הירוק זה ישראל, מבחינת, OECD זה ארגון המדינות המפותחות, המתועסות, שגם ישראל היא חלק מהם. כאן אנחנו בציר ה-X, אנחנו רואים את השנים, את רצף השנים, וכאן אנחנו רואים בציר ה-X את רצף השנים, ובציר ה-Y את ההוצאה לתלמיד. אז כאן יש לכם שאלות שהן מדורגות, כמובן חשוב קודם כל להסתכל לתרשים הכלכלי, לנסות להבין אותו, לראות מה קורה בהתנהגות של הפרמטרים בין ישראל לבין ה-OECD. אתם כבר רואים שבהתחלה שני הקווים היו משיקים בשנים הראשונות, ולאט לאט ואחר כך OECD השקיע יותר פר תלמיד, ובהמשך נוצר פער וישראל גברה בהשקעות של הפר תלמיד לעומת מדינות ה-OECD. אז תמיד לפני שעונים מביטים על המשימה, לומדים להבין אותה, אז קוראים את השאלות ויודעים לענות בהתאם. זאת אומרת, הביבליוגרפיה והתשובות על השאלות נמצאות בעצם בתוך התרשים עצמו. אז כדאי עם מרקר וסרגל להסתכל לתרשים, להבין אותו, ללמוד, להבין מה לומדים ממנו, ואז בעצם לענות. יש כאן שאלות מה קורה להוצאה של ישראל, בתיחום מסוים של שנים 2010-2015, מה קורה לישראל מול ממוצע מדינות ה-OECD, מדינות המפותחות והמתועסות, ובסעיף ג' מה שלמדנו זה בעצם איך בא לידי ביטוי אותו פער שנוצר בין ישראל ל-OECD בעקומת התמורה, המשק באבטלה, זאת אומרת שאם המשק באבטלה אנחנו מתחילים את השאלה בתוך העקומה. השאלה תתחיל בתוך העקומה כי המשק נמצא באבטלה, זה מצב מוצא, אחרי זה טווח קצר, ולאחר מכן, הטווח הארוך. אני בטוחה שאתם תצליחו במשימה שלכם, ובכלל, תודה רבה לכם על ההקשבה. ניפגש בשיעורים הבאים. תודה לכם.